כמעט 10 שנים שאני חושב לעשות את הוידאו הזה, ו... יאללה, בוא נעשה את זה. אוקיי. אז בסופה שככה קיבלתי 3 שאלות דומות, ששואלות אותי איך התעוררתי בפסגה שלי, מה בעצם עשיתי שהרים אותי מהתחתית לפסגה שלי. אנשים רואים שאני טס לחול הרבה, עושה מה שבא לי, נהנה מה שאני עושה. הם יודעים שפעם זה לא היה ככה, הם מכירים את הסיפור שלי, והם שואלים מה עשיתי כדי להתעורר הפסגה שלי. אז מציע להקשיב לוידאו הזה עד הסוף. אני אספר לכם סיפור קצר על עצמי, שבעצם עזר לי לקום מתחתית מאוד שחורה, והיה לי מאוד מאוד קשה להאמין שאני אצא משם. חשבתי שאין אור בקצה המנהרה. בסוף כן, התעוררתי בפסגה שלי, שזה מצחיק. זה בעצם מה שיצר את הסדנה שלנו להתעורר בפסגה. עשינו כבר את זה 40 ומשהו פעמים, אז בואו נתחיל. מבחינתי התחתית שלי התחילה בגיל 13, כשעזבתי את הבית של ההורים. בזמנו חייתי עם אח שלי ואמא שלי. ואני לא אכנס למה שהיה אחרי שעזבתי את הבית, ואז עזבתי לפנימייה. אני אגיע לחלק שעזבתי לפנימייה, כי זה מבחינתי הייתה תקופה הכי קשה שלי, שהיה לי קשה להאמין שאני אצא משם. עזבתי לפנימייה בגיל 18, חייתי פנימייה בתל אביב. אתם תסלחו לי, אני מת מרעב, אני אחרי אימון, ומחכה לי האוכל פה, ואני בישלתי אותו, אחרי שלא בישלתי הרבה זמן. ופונה יצא חבל על הזמן, אולי אעשה לך את המתכון הזה מתישהו. anyway, עזבתי בגיל 18 לפנימייה, והלכתי לגור בדירה מאוד מאוד קטנה. הבעל דירה, שהזכיר את הדירה, סירב לקרוא לזה דירה. הוא קרא לזה מחסן, כשהוא היה בא לאסוף את הצ'ק, אם הוא היה שואל אותי, חיים, אתה במחסן, בחדר, בדירה? הוא היה יודע שזה מעצבן אותי כאילו, אבל זה היה מחסן. ויום אחד הגיע איזה שיפוצניק לעשות איזה שיפוץ בקרמיקה של המקלחת. אז אמר לי, בוא נעבור לדירה שלך גאון. לקח מחסן, עשה אותה דירה. ועכשיו לוקח כסף על דירה. זה היה מחסן מאוד מאוד קטן, אזור ה-16 מטר, 16 וחצי. לא היו חלונות בו, זה היו סורגים. זאת אומרת שלא היה אוויר, אז אם מישהו היה מגיע אליי לדירה, היה פדיחות, ממש פדיחות, כי זה היה פשוט מסריח. ממש ריח, עובש, אבק. אני אלרגי לאבק. זאת אומרת שיש בדים שאם האף שלי מריח, אני מקנח את האף לפחות 3-4 נערי טואלט. לא היה יום בדירה הזאת שלא סיימתי לפחות 5 גלילים לקנח את האף, כי הדירה הייתה מפוצצת אבק, כי לא היה חלונות, לא היה מה שיעברר אותה. וזה היה פשוט סבל נוראי, זה כאילו נשימה ואפצ'י. אז אם אישה בדירה אצלי והוא אומר לי, הייתי עושה אפצ'י, הוא אומר לי לבריאות, הייתי מסתכל עליו בעצבים או לא. יש עוד 30 בדרך, חכה רגע. והדירה הזו הייתה מיטה לא שלי, ישנה מאוד, היה קרע עצום בתוך המזרון, כאילו סמוראי חתך את זה עם איזה חרב קטנה כזאת, היא חתך את כל המיטה באמצע. מיטה מאוד ישנה, גם ריחה על הפנים. לא היה ממש ארון, היה איזשהו סוג של ארון. כשדלת שבורה, המדפים שבורים. זה היה מישהו שדייר קודם כנראה. המקרר היה ישן מאוד. אז המקרר לא יודע מה נקרא בפריזר, אבל הוא לא עבד טוב. אז בפריז היה קרח, כאילו כל המקפיא קרח, ולא אפשר להכניס שם כלום. הייתי יכול להכניס שם אולי איזה פיטה, דקה מאוד ככה, או שהייתי צריך ככה להשקיע איזה 3-4 שעות רק לשבור את הקרח, להמיס אותו, ואז לגזור, להוריד את המים, סיוט. ואני לא אוהב להגיד את הדברים האלה, אבל יש איזה חרק שהרבה אנשים לא אוהבים אותו. אני לא רוצה להגיד את המילה הזו כי זה מגיל אותי. כל בוקר היו מחכים לי 4 כאלו במקלחת הקטנה, מקלחת של ריבוע מטר על מטר כזה, כל יום, כאילו, כל בוקר 4 היו מחכים לי כאלו.
במקלחת לא היו מים חמים, זאת אומרת שחורף הייתי מתקלח מאוד מאוד מהר, כי לא היה דוד, אז היה כזה משהו, מתקן כזה שמחמם את המים, או יותר נכון אמור לחמם את המים, החלפנו אותו איזה 5 פעמים, כי אמרתי לבעלי ריין מים, אז הוא החליף, ועדיין לא היה מים, אז 4 שנים לא יודעתי מה זה מים חמים. מטבח לא היה, היה קיור ומדף, שם הייתי מבשל את אותה מנה של אוכל כל יום, שזה חזה עוף וצ'יפס, חזה עוף וצ'יפס, חזה עוף וצ'יפס, חזה עוף וצ'יפס. ושם הייתי ככה 4 שנים טובות, בנתק מאמא, בנתק מאבא, בנתק מאחי, בנתק מחברים, בלי מערכות יחסים, בלי בנות בחיים שלי, בלי זוגיות, חמש אחר הצהריים, כי הייתי הולך לישון ב-7 בבוקר, הייתי משחק מלא משחקי מחשב, הייתי ממש מכור, או שהייתי רואה סדרות טלוויזיה וסרטים, היה לנו איזה קבל כזה שהכנס לגג ואיכשהו השיג לי כבלים, אז ראיתי ככה סרטים, או מהמחשב, וככה הייתי חי, מה שהיה טוב לפחות בדירה הזאת, זה שהייתי, אם הייתי יושב מול המחשב ככה, אז פה היה מקרר, הייתי יכול לפתוח אותו בלי לקום, הייתי יכול להשתין כי השירות היה מאחוריי, הייתי יכול לישון פשוט לשכב ככה שמאלה, כי המיטה הייתה ממש צמודה אליי, והכל ככה לפחות היה קרוב. וזו הייתה תקופה ש... מה שאני קורא לה בסדנה שלי, תורה הפסגה התחתית, שלא לא היה אכפת לי, כבר לא אכפת לי מהיעדים שלי, לא היה אכפת לי משום יעדים, זאת אומרת, לא היה לי איזה שאיפות, היה לי אוקיי, בוא נשרוט היום, כמה שיותר להרגיש טוב, זאת אומרת, לאכול, לישון מלא שעות, כאילו 10-12 שעות בליל, ביום, לראות טלוויזיה, לראות עוד סרט, עוד פרק בסדרה, הייתי רואה כאילו מ-12 בלילה עד, אפילו מ-10 בלילה, עד 6 בבוקר כאילו כמה סדרות וכל כמה זמן כמה פרקים. והיו לי כל מיני רעיונות, פטנטים, רעיונות לעסקים, שהיום דרך אגב כמעט כולם קיימים. הייתי רושם את זה מחברת, מכניס את זה למגירה השבורה, ולא עושה עם זה כלום, למרות שהייתי מבטיח לעצמי שאני אעשה עם זה משהו, ויבטיח לעצמי שאני אעשה עם זה משהו, יבטיח לי, מבטיח לי, מחר אני מתאמן, מחר אני עושה ספורט, מחר אני עובד על הפטנטים, כאן למחרת עייף ב5 אחר הצהריים, וישן עוד איזה שעה ככה עד 6, סוחב אותה, כי לא היה לי לא משמעות, זאת אומרת, לא היה לי איזה משהו לקום אליו, חוץ מ... לא היה לי משהו דחוף מחכה לי, חוץ מלהתלונן על אורנג' או על איזה חברה שלקחה לי שקל יותר, זה היה מעסיק אותי לפחות. הייתי ככה מקשר אליהם ככה שעות, מה, איפה השקל שלי? אז הייתי ישן מלא, כאילו לא היה לי איכשהו, לא היה לי משהו שיעיר אותי בכלל. ובכלל, גם משפחה שלי, מאז שעזבתי את הבית בגיל 13, הנתק של שנים, עם אבא שלי בכלל לא דיברתי, לא ראיתי אותו 13 שנה, אבא שלי, אמא שלי ואחי 7 שנים, וסוג של כבר מה שנקרא על אוטומט, קם הבוקר, 5 אחר הצהריים, מכין אוכל, משחק במחשב, משחק Assassin's Creed, Call of Duty, Skyrim, מלא משחקים, שאת כולם הייתי מוריד בחינם, מוצא איכשהו, היום אני נגד זה, היום אני נגד זה להוריד בחינם, היום אני בעד לקנות, גם אם אני יודע להוריד בחינם. בכל זאת, לתת קרדיט לבן אדם שעבד על זה. אז לא היה לי פשוט כסף, וחלקכם שמעתם את זה, או קראתם את זה באחד מהספרים שלי, או ראיתם את זה בסדנה שלי, תורי הפסגה, שהייתי ממש קמצן ואני בראש, שהיו לי, איזה 5 או 6 סופרים ליד הבית, והייתי הולך, הייתי מכיר את כל המבצעים, וכולם, הייתי יודע באיזה ימים יש מבצעים על הפירות ועל הירקות ועל הבשר, הייתי הולך בימים ספציפיים, קונה בוכתות כדי לחסוך, וידעתי שאם אני הולך לסופר פה, א', יש חומוס ב-11.90, אבל אם אני הולך לסופר 10 דקות, רבע שעה הליכה במקום ימין, אז שם זה ב-10.90, אז הייתי הולך 10 דקות, לקחת את החומוס משם, לחסוך את השקל, הייתי הולך ל-AMPM,
גוזר קופונים כל שבוע כמו איזה סקנה בת 90 בלי חיים, ושומר לעצמי את הקופונים, לבוא לנצל אותם, לקנות לי סבון כלים 2 ב-18 או 2 ב-16 במקום 2 ב-24, וזה היו החיים שלי כאילו, זה היו החיים שלי. ופעם בשבועיים הייתי הולך ברגל, חוסך את ה5 שקל על אוטובוס, על דיזינגוף סנטר, לוקח בשר, קונה בשר כנפיים, כי זה היה הכי זול, כנפיים זה זול יחסית, והולך הביתה בערך 45 דקות הליכה, נשברות לי ידיים, מחזיק בשתי ידיים, זה 4 שקיות בכל יד, נשברת לי ידיים, הורידים נקראים כאילו, וכל איזה 5 דקות עוצר, שם את זה על ספסל, למה לא רציתי לשים 5 שקל על אוטובוס. הייתי שם את זה על ספסל, נח, כך עושה חימום, מתיחות, ועוד 5 דקות. אז חוזר הביתה, מבשל את זה, ויודע שזה מחכה לי עוד שבועיים, אותו דבר, אותו סיבוב. כי ידעתי שאני לא מכוון לעשות איזה משהו גדול בחיים שלי קדימה, כאילו, אז בשביל מה, אז חייב לחסוך כל שקל, חייב לחשוב על כל שקל. וחלק מכם ראיתם גם את התספורות שלי, הייתי מסתפר כאילו לבד בבית, קניתי מכונה, חסכתי את ה-40-50 שקל, היה לי 10 ספרים ליד הבית, כאילו בית, מחסן. ולא הייתי הולך לאף אחד מהם, הייתי פשוט עושה תספורת שלי, ומי שראה בסדנה לתורה פסגה את התספורת, זה כזה תספורת של מויקרן כזה, חשבתי שזה נראה מדהים, עד היום זה אצלי כאילו באחד מהתעודות שיש לי, זה נמצא שם. אז רואים כאילו, קמצן, פחדן. אבל, לא, אבל מה שהייתי חוזך כל שקל, וככה הייתי פשוט חי כמו איזה זומבי, ככה יום אחר יום, שנים, בלי אכפתיות בכלל, לא ראיתי סרטוני מוטיבציה, לא היה אכפת לי לזוז משם, לא האמנתי שאני אזוז משם, לא האמנתי שאני אצא משם, לא היה אכפת לי כבר. אמרתי, יאללה, אוקיי, בוא נחיה יום אחר יום, פשוט נזרום. והפוקוס שלי והדגש שלי היה נטו לאכול, לראות סרטים ולישון. כאילו, זה היה הפוקוס שלי, חוץ מזה העבודה שהכניסה לי איזה משכורת מינימום, משהו כמו איזה 2,000 שקל בחודש. לא יותר מזה. ולפי הוידאו יש לי 2 דקות לסיים. אז הרבה מכם רואים אותי ככה נותן בראש, הרבה מכם עוקבים אחרי שנים רואים את השינוי שעשיתי במו עיניכם, בין אם זה השינוי בגוף ובין אם זה השינוי בלייפסטייל, באיכות חיים שלי. אתם רואים אותי טס, אתם רואים אותי הרבה זמן בחול, בשנים הקרובות אני כמעט ולא יהיה בארץ. אתם רואים אותי עושה, מקים עסקים חדשים, מקים מוצרים חדשים. אתם רואים את הכמות אנשים שמגיעים לסמינר שלנו, ואנחנו כמעט ולא מתאמצים, אנשים פשוט מפה לאוזן באים. וכמעט כל הסמינרים שלנו בשנים האחרונות סולד אאוט לחלוטין. וזה ממש כאילו בן זונה, זה כיף. אבל זה לא תמיד היה ככה. רוב החיים זה לא היה ככה, ולכן גם אתם לא רואים אותי משוויץ במכוניות ובווילות מטורפות, כי זה אף פעם לא עניין אותי. מה עניין אותי? עניין אותי הפעם הראשונה שעברתי לדירה שעה במים חמים. זה כאילו היה בשבילי הייליט. עניין אותי ללכת לסופר פעם ראשונה בחיים שלי, ולא להסתכל על המחירים, ולא להסתכל על השקר, ולא ללכת 15 דקות לשבור את הרגליים, ללכת להביא חומוס. זאת אומרת, התקרה שלי הייתה כאילו מאוד נמוכה בשביל להיות שמח כאילו ומסופק, כי התחלתי כל כך נמוך, אז בשבילי היה מים חמים כאילו, כל הזמן. היה בשבילי איילייט, היה בשבילי כאילו וואו, וואו, מים חמים, איזה כיף, פינוק. סלמון לקנות, הייתי כל הזמן מסתכל על סלמון בסופר. סלמון זה לא יודע כמה, אבל הרבה כסף סלמון יחסית למה שהיה לי. הייתי אומר, איך אנשים קונים את זה? זה ביס אחד ונגמר וככה זה עולה, זה הולך כמו איזה 10 גבינות זה עולה. אז בשבילי הפסגה בהתחלה הייתה כאילו מאוד נמוכה. והספיק לי מה שקיבלתי. אז אני אף פעם לא שוכח מאיפה הגעתי, אני אף פעם לא שוכח ש... ולמזלי לא התחלתי את החיים עשיר או מצליח או עם כפית זהב או עם אנשים... ששמו לי שההצלחה זה נורמלי. ככה אני לא מאבד את המשתנות, ככה אני יודע לנהל את מה שאני עושה בצורה נכונה,
ככה אני אומר גם ללקוחות שלי, שאם הם מרוויחים כסף ועושים כסף, אז לשים אותו בצד, לחסוך אותו, להשקיע אותו נכון, לא להיות מטומטם ולנסות להרשים אנשים. אבל כן, בו זמנית עדיין ליהנות מהלייפסטייל כמה שיותר. אז אם אתה כרגע נמצא בהצלחה שלך, בתחתית, מתחיל לטפס לפסגה שלך, וחשוב לך גם לתאור הפסגה, אז תמשיך, אל תעצור. לא משנה כמה זה קשה, תמשיך.